גל פרנקו פקח בעיריית נהריה כבר 9 שנים ושום דבר לא הכין אותו לרגע הזה. הוא הותקף שוב ושוב ושוב ללא הפסקה על ידי תושב, רק משום שעשה נאמנה את עבודתו. אני מהר לבן אדם יפה, לא בא לרשום דוח, בא לדבר איתו בצורה הכי טובה, למה אתה נוסע עם האופניים על המדרכה? הוא לא קיבל את זה בטוב. הוא התחיל ישר עם ידיים, לדחוף, להרביץ, אף עלי הקסדה, אף הפלאפון, הכל. נסה להתגונן על עצמי מהמכות. הבן אדם לוקחתי בשני ידיים, דוחף אותי, מעיף אותי לרכב. הראש שלי נפגש עם שמשה של רכב שהתנפצה. וכתוצאה כל החלק הזה, האור נשאר על השמשה האחורית. הוא מנסה לברוח, אני אומר לו, אתה לא בורח עד שהמשטרה תבוא. אבל אתה תחכה פה, ועוד פעם הוא מתחיל לתקוף. היה שם בחורה ואיש צבא שניסו לעצור אותו, הוא בריון, הוא גדול, רואים, הוא... ועוד פעם נעשה לתקוף, ואני מגן על עצמי, והוא תוקף. פעם העלית בדעתך שיכול להיות שתיקלה למצב כזה? תראה, תמיד אנחנו מגיעים, יש ויכוחים עם תושבים, אבל בחיים אנחנו לא מגיעים לדבר כזה. התיעוד הזה שצילמו אזרחים שעברו אתמול ברחוב וראו את המתרחש, הופץ והתפשט במהרה. גם רבים מבני משפחתו וחבריו של גל צפו בו, עוד בטרם הספיק לעדכן אותם במה שקרה. הבת שלי אתמול שזה קו לי שהיא ראתה את זה בסרט, מתקשרת בבעלה, קצת בוכה, אבא, איך אתה מרגיש? ראיתי את הסרטון, למה לא אמרת לי, מה איתך? אז הסברתי לה שהכל בסדר, לא רציתי להדאיג עוד יותר, אמרתי לה שהכל טוב. הצלחת להרגיע אותה? הצלחתי להרגיע אותה, העליתי החיוך על הפנים, הכל בסדר. מזעזע. אין לי מילים מה להגיד. זה באמת כואב לראות דבר כזה. על הערה קטנה שאתה מעיר לבן אדם שהוא ככה מתנהג. חששת לפני שפתחת את זה? קצת, האמת שכן, כי בכל זאת רואים איך הוא תוקף ורואים הכל וזה, היה לי קשה לצפות. המשטרה עצרה אתמול את תושב העיר מוטי אורן, ובית משפט השלום בקריות העריך היום את מעצרו עד ליום שישי. הוא טוען שהותקף בעצמו על ידי הפקח ורק הגיב. הוא שלח לבדיקה פסיכיאטרית והמעצר יהיה בתנאי אשפוז. אם הוא לא קשיר, הוא לא קשיר גם לנהוג על אופניים. וגם בזה אנחנו נטפל. חייבת להיות התייחסות אחרת. עובד ציבור שעושה את העבודה שלו גם מחוץ לשעות העבודה, ושומר על הסביבה הציבורית שתהיה בטוחה לכולם. זה, אני חושב, חייב לקבל התייחסות הרבה יותר חמורה, וצריך לצאת מפה מסר חד משמעי, שדברים כאלה אסור שיקרו יותר. יש לי כאבי ראש, תופת חזקים. כמובן שאתמול לא הצלחתי לקדם כל הלילה. טראומה. אמש רק בשעת לילה שוחרר גל פרנקו מבית החולים, וגם הוא יודע שעל הנזק הנפשי יהיה קשה הרבה יותר להתגבר.